שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אני מכין כדורוני בשר מטוגנים עם גרעיני חמניה וגרעיני דלעת עם המון המון פטרוזיליה. בואו נצא לדרך. יש לי כאן בקערה 500 גרם בשר טחון, מוסיף אליו בערך 3 כפות של פטרוזיליה שקצצתי אותה הכי דק שיכולתי. קצת טימין יבש, בערך רבע כפית, פלפל שחור, שמינית כפית, ומלח, לא צריך יותר מדי, נשים שליש כפית, ואני מערבב ביחד. זה שלב חשוב, כי השלב הזה מוציא את החלבון מהבשר, זה מה שיחבר בין המרכיבים השונים. אז אני נלש ככה במשך 2-3 דקות אפילו. אתם רואים, נוצר לי גוש. בחזרה, סימן שהכל התערבב, ועכשיו אני פשוט קורע. רגע, כל הפטרוזיליה תיכנס פנימה. כעת באמצעות ידיים לחות, פשוט חותך חתיכות כאלה ומעביר אותם ל קרש, מסדר אותם על הקרש. עוד בשלב הזה אנחנו לא צריכים לתת להם צורה, אני פשוט תולש אותם. אבל תעשו את זה עם ידיים לחות, כי אחרת זה לא ישתחרר לכם. את הגודל אתם כמובן תקבעו לעצמכם. אתם רואים, אני מסדר אותם שם בפינה. כך אני אעשה עם כל התערובת. יצרתי לי כ-20 כדורים כאלה, עכשיו אני עם הידיים לחות נותן להם צורה עגולה ושם אותם על קרש כחיתוך אחר. כך אני עושה עם כולם. מתכדררים בקלות רבה. Okay, כל הכדורים שלי מסודרים יפה כמו חיילים. עכשיו אתם רואים, יש לי כאן גרעיני דלעת וחמניה, אני חושש שהם קצת גדולים מדי, אז מה שאני אעשה, אני אנסה לרסק אותם קצת במעבד מזון. אוקיי, נראה לי ש-20 שניות במעבד מזון עשו לי את העבודה, קיבלתי גרעינים מרוסקים, ועכשיו אני מעביר אותם לקערה, משטח. פשוט זורק פנימה את הכדורי בשר שלי, מגלגל אותם אחד אחד בתוך התערובת הזאת, מה שתופס תופס. את הגרעינים שהכנתי לא הספיקה לי, אז פשוט הכנתי עוד. אתם פשוט מה שתעשו, תכינו כמות יותר גדולה כדי שתספיק לכם לכל הקציצות. אתם רואים, אני עומד כאן עם חצי מהקציצות מצופות וחצי לא. אז אנחנו מדברים מראש על 4 כפות של גרעיני חמניה ו4 כפות של גרעיני דלעת. כעת שלב הטיגון, בערך 4 כפות שמן, מחבת נונסטיק, להבה בינונית נמוכה. נשתדל להכניס אותם במכה אחת את כולם. בואו נראה. קצת יורידו לי את הטמפרטורה של השמן, אבל לא אכפת לי.
נכנסים במכה אחת, אני מתגן אותם ככה בצורה חביבה מכל הצדדים, ולאחר מכן אני מוציא אותם למסננת. כבר יש איזה 2-3 דקות מכל צד, משהו כזה. חלק מהגרעינים נופלים, לא נורא. נהפוך אותם עם מזלג קטן, שהם יהיו מוכנים בצד אחד. זה די מהר המת, בוא נראה. רואה איזה יופי זה נראה. ואני הופך אותם, והגרעינים מתאגנים להם, וזה מקבל ריח ניחוח משגע. ומקבלים גם השחמה יפה. אוקיי, הנה מוכנים, ואני יכול להתחיל להוציא אותם לתוך המסננת על מנת שיגירו את עודפי השומן. עכשיו החלטתי להשתמש גם בגרעינים שנשרו מהכדורים, סיננתי אותם משמן, אני נותן להם קצת להתקרר ואני אשתמש בהם לקישוט. הם טעימים להפליא, פשוט כלואים ותענוג, פשוט תענוג. גם העברתי אותם לקערית, אפשר גם באמצעות פשוט נייר סופג לספוג מהם את שאריות השמן, ככה שהם יישארו די בריאים. ותכף אני אתן לכם הצעת הגשה. ושוב, אל תוותרו עליהם, הם כל כך טעימים שחבל על הזמן. בואו נעבור להצעת ההגשה. קחו לכם כלי הגשה נאה, פזרו בתחתית מהגרעינים. ככה, כמות נכבדה כזאת. וכאן אתם יכולים לסדר על זה את הכדורונים. וכך להגיש לשולחן. הבנתם את הרעיון, נכון? אחר שסידרתי אותם אפשר לבזוק גם מלמעלה. וכך להגיש לשולחן. נראה יפה, לא? אוקיי חברים, המתכון כרגיל, אתם יודעים, בתחתית הסרטון. תודה רבה לכם על הצפייה, הכנו כאן היום כדורוני בשר מצופים עם גרעיני דלת וגרעיני חמניה, מתכון נפלא. להשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.